האם יש משהו שזה לא כסף, אבל יכול להגדיל את המוטיבציה של העובדים שלך? כן, יש כאלה דברים. למשל, יחס מיוחד לעובד. אמירת תודה. אמירת תודה בפומבי. מחשב חדש, במקרה שהישן כבר לא סוחב. מקום לחנייה מיוחדת. הסעות לחופשה מיוחדת וכו' וכו'. אפשר להמשיך את הרשימה עוד. אבל אני רוצה לספר לכם על שלוש שיטות החזקות ביותר. שיטה מספר אחת זאת אמירת תודה. כן, המילה הפשוטה הזאת בסך הכל. אם אתה איזה ביג בוס ונכנס פעם ב- למשרד, פעם ב- עושה ישיבת דירקטוריון וכמעט ולא רואים אותך במשרד, זה עוד יותר טוב. אתה מגיע לאיזשהו עובד ואומר לו, ככה שם לו יד על הכתף ואומר לו, תשמע, שלשום לקוח אחד התקשר אלינו ואמר שקיבל ממך שירות מצוין. אני מודה לך על זה. תודה רבה. זה שווה הרבה יותר מכסף. זה שווה הרבה יותר מעלה במשכורת ועוד דברים רבים אחרים. כי בן אדם מרגיש שהוא עשה משהו ענק, משהו גדול. הבוס בא להגיד לו תודה. אם אתה לא כזה ביג בוס ואין לך ישיבות דירקטוריון ואתה כל יום נמצא במשרד, אז עדיין התודה שלך שווה הרבה מעבר לכסף. פשוט לא צריך להגזים עם התודות האלה, כן? כי אם אתה על כל דבר אומר לו תודה, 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 אז הוא כבר מתרגל וזה מאבד את הערך שלו. צריך להגיד לו תודה באמת על דברים מיוחדים. ומה שעוד יותר חשוב, צריך להגיד לו תודה כאשר יש הרבה אנשים מסביב. זאת אומרת, לא בשקט, תודה לך. לא, לא ככה. יש הרבה מאוד נשים, יש הרבה מאוד עובדים בסביבה, ואתה אומר לו תודה פומבית. זה שווה הרבה יותר, כי הוא גאה במעשה שלו. זה יוצר בו תחושה של עליונות כזאת מעל כל שאר העובדים. ויש כאן עוד נקודה אחת נוספת מאוד מאוד חשובה. שים לב, אנחנו לא סופרים את הניצחונות של העבר. זה אומר שאם בן אדם עשה איזשהו מעשה גבורה וקיבל מאיתנו הערכה, תודה וכו', תודה פומבית, זה לא אומר שעכשיו מותר לו לעשות הכל. הוא קיבל את התודה, אנחנו חגגנו את האירוע המדהים הזה, מעולה, עכשיו לך לעבוד. זאת אומרת, כל הניצחונות האלה שהעובד עשה, כל מה שאמרנו עליו תודה, מעולה, חגגנו, אנחנו שמים את זה מאחורינו, ממשיכים הלאה. כי אם אנחנו ניתקע שם, העובד הזה לאט לאט יהפוך לנו לכוכב. זאת אומרת, הנה כמה עשיתי, הנה כמה עבדתי, עכשיו אני אשב ולא אעשה כלום. אסור לכם לעשות את זה. קיבלת הערכה, קיבלת תודה, עכשיו לך לעבוד. שיטה מספר 2 זה למצוא, להמציא איזשהו חפץ, לא משנה אגב איזה חפץ זה יהיה, שייתן תחושת עליונות לאותו עובד, מי שנושא את החפץ הזה. מה זה אומר? הייתה חברה אחת שמכרה תוכנות מחשב, והיו להם הרבה מאוד מוכרים. מה שהם עשו, הם קנו מרצדס אדומה קבריולט, וזה מהמוכרים שמכר הכי הרבה תוכנות, הוא קיבל לחודש אחד את המרצדס הזאת. עכשיו, הם נתנו לו חנייה הכי מרכזית בחניון, וכל בוקר שהוא מגיע לשם, גם עם שער המוכרים, כולם מסתכלים על האוטו הזה, וגם אני רוצה וגם אני רוצה. זאת אומרת, הדרייב הזה, לקח את האוטו הזה ממנו, והדרייב הזה, להרוויח את האוטו הזה לעצמך לחודש אחד, עושה את שלו. ברור שאם אתה חברה קטנה, אז אתה לא יכול להרשות לעצמך לקנות מרצדס אדומה קבריולט, אבל אפילו כיסא מנהלים שלך, שלמשל יש כיסא מאוחד, שרק מי שניצח החודש יכול לשבת על הכיסא הזה. אפילו כובע, פשוט כובע, יש איזשהו כובע מיוחד או איזשהו סמל מיוחד שאתה פשוט שם על בן אדם והוא הולך בגאווה עם הסמל הזה, כן? על חפץ כזה אני מדבר. לא משנה מה החפץ, מה שחשוב כאן זה הזכות שלך, של העובד, לשאת את החפץ הזה ולהראות לאחרים, תראו איזה גיבור אני. ושיטה שלישית שחייבת להיות מוטמעת אצלך בעסק זה דרגות. מה זה אומר? זה כמו שיש בצבא. יש סגן, סרן, רב סרן, סגן אלוף, אלוף משנה, תת אלוף, ואולי מתישהו יתמזל מזלך ותוכל להגיע להיות אלוף. אותו דבר במקדונלדס למשל, אתה מגיע לשם, אתה לא ישר הולך לתגן קציצות, לא, קודם כל אתה מנקה. אחרי זה מעלים אותך בדרגה, אתה מתגן צ'יפסים, אחרי זה מעלים אותך עוד בדרגה, אתה עכשיו מתגן קציצות. זאת אומרת, יש טייטלים, יש דרגות, לאן יש לך לשאוף. אותו דבר יש בכל המוסדות הפיננסיים, בבנקים למשל, יש קופאי, בנקאי, בנקאי רגיל, בנקאי בכיר, מנהל מחלקה, מנהל סניף, זאת אומרת, תמיד יש לאן לגדול, יש דרגה כלשהי. וחשוב שתשתמש בכלי הזה גם בעסק שלך. יש לך מטאטה רגיל, יש לך מטאטה ראשי, יש לך מטאטה מתקדם, יש לך מטאטה אלוף,
וכולי. אז במקום להעלות לבן אדם משכורת ב-1,000, 3,000 או 4,000 שקלים, אתה פשוט משנה לו את הטייטל ומוסיף לו משכורת קטנה. גם אתה מרוצה, כי זה לא עלה לך ים של כסף, וגם העובד שלך מרוצה, כי הוא גדל, הוא התקדם בחברה שלך. הוא עכשיו לא סתם מטטה, הוא מטטה ראשי, הוא אלוף של מטטים. נפוליאון עוד אמר שמדליה זה בסך הכל חתיכת ברזל שלמענה אנשים מוכנים לתת את החיים שלהם. ואת העובדה הזאת צריך להשתמש בעסק שלך. למען המדליה הזאת, למען הדרגה הזאת, אנשים יהיו מוכנים לעשות הרבה מאוד בעסק שלך. לך בתור בעל עסק זה כמעט ולא עולה כלום, אז אתה מרוצה, העובד שלך מרוצה, הכל טוב ויפה, הכל עובד. Oh.